בקרוב. בקרוב. מחכים לפרגון. שיהיה לכם בהצלחה, יריד פתוח היום עד השעה 10 בערב, אתם מוזמנים לבוא ולהגיע כאן בגבעת שמואל. שיהיה לכם בוקר טוב, ביי בינתיים. פז, תודה רבה. עכשיו לא כולנו מכירים לעומק את תופעת הלבקנות. אנחנו רואים את זה, אבל איך זה קורה? ואיך לבקנים מרגישים ומתמודדים עם השונות שלהם? נגיד שלום לעידן אור גיא, מחבר הספר סיפור לבן. בוקר טוב. בוקר טוב, מה נשמע? בסדר, כתבת ספר? כן. על מה כתבת ספר? עליי. ספר לנו. הספר הזה הוא מבוסס בעצם על הסיפור שלי, על המסע שלי בתור ילן. אני פניתי לכל מיני הוצאות ספרים שלא התעניינו בספר. כאילו, לדעתי זה נושא מאוד חשוב, וגם נושא הלבקנות. בכלל, הנושא הוא קבלת האחר, שכל הזמן מדברים עליו, אבל הספר מדבר יותר על גישה חדשה, לדעתי, שאם אני מקבל את עצמי, החברה יודעת לקבל אותי. משהו שהוא עד היום לא דיברו עליו. ספר לנו קצת בעצם על הילדות שלך. אתה מדבר על לקבל את האחר, עשית כזה עם הידיים גרשיים. אני לא חושבת שהן בכלל צריכות להיות שם הגרשיים האלה. אבל ספר קצת מה אתה עברת. אני בתור ילד עברתי הרבה קשיים חברתיים, עם זה שצחקו עליי בבית ספר, או הרבה מקומות שאני זוכר שרציתי להיות שווה, רציתי להיות חלק מהחברה. חכיתי שמישהו יאשר לי את זה, וזה לצערי לא קרה. ופשוט הבנתי עם הזמן שברגע שאני מקבל את עצמי, ואני מרגיש שאני שלם עם עצמי, החברה לומדת לקבל אותי. בשונה ממה שכל הזמן לימדו אותי בבית ספר, שחשוב לקבל את האחר, ופתאום הבנתי שקבלת האחר זה שתי מילים שהן סותרות אחת את השנייה. למה? כי אי אפשר לקבל משהו שהוא אחר. וגם כל אחד הוא אחר. זה לא שרק אני הוא אחר, פשוט לא אצל כולם רואים את זה. מה אתה חושב שגרם לאנשים אולי לרצות להתרחק? רק המראה? המראה, גם אתה יודע, כשצוחקים עליך, מצביעים עליך, מה אמרו לך? שערות סבתא, משקף עופר. אני זוכר, יש פה ציורים ממש בספר שהם ממש נוגעים לי בדיוק במקום הזה. יש פה ציור שממש מבטא את המקום הזה, שהוא שפשוט נראה את זה ככה, כן. כן, שפשוט כל הילדים מצביעים. אז אני פשוט זוכר את הסיטואציה הזאת בראש. אישית, כשאני ראיתי את האיור הזה, היה לי מאוד קשה איתו, כי פתאום אמרתי, וואו, זה ממש אישי, זה שלי הדבר הזה, אז איך פתאום אנשים... היום אתה כבר בן 30, ואתה במקום אחר. לגמרי. עשית תהליך גדול, והספר הזה הוא חלק מהתוצאה שלו, אז בוא תספר לנו איך אתה רואה את זה היום. וואו, אז קודם כל היום אני עובד בדיאלוג בחשיכה במוזיאון הילדים בחולון, שזה מקום מדהים, שנותן ערך מוסף לראות לא דרך העיניים, ולדעתי זאת שליחות לעבוד שם כדי לתת לאנשים להבין שאפשר לחיות חיים מלאים וטובים ושלמים, גם בלי לראות, אלא עם שאר החושים שלנו. וגם אני פשוט לומד שכשאתה אוהב אנשים וכשאתה עושה באמת מה שאתה מרגיש, מה שאתה חולה, מה שנראה לך טוב, אז זה באמת מהדהד. אתה יודע, אגב, את הספר הזה, בגלל שהרבה הוצאות ספרים לא רצו להוציא אותו, אז פניתי להוצאה קטנה שנקראת הוצאת צניר, וקיבלתי הצעת מחיר שהיא ריאלית, וגייסתי את הספר ב-Headstart. וזה היה פשוט מדהים. תוך שבוע גייסתי את כל הסכום, ובאמת הרבה אנשים שיתפו את זה. הספר הזה מיועד גם להורים, לא רק לילדים? בוודאי. לדעתי, הספר הזה, קוראים לספר ילדים, אבל זה קצת מעליב, כי לדעתי ספר שהוא כלי לכל הורה. כדי ליצור קשר עם הילד שלו ולדבר איתו, היי, תראה, אתה רואה גם לו, יש קשיים חברתיים. ואז הילד הוא יכול לפתוח את זה בעצמו. איך אתה מציע שהורים יסבירו לילד מה זה לבקן? לומר ילד שיש לו פתאום בשכבה, מגיע לכיתה א', והוא רואה ילד שהוא לבן. אני חושב שזאת שאלה קטנה, כי השאלה הגדולה היא באמת איך מסבירים, איך הורים מסבירים לילד מה זה ילד שהוא שונה, שונה. פיזית. כי כשאתה מסביר לילד מה זה... לא רק להסביר פיזית, אלא להגיד, אתה יש לך איזה קושי במתמטיקה, ולא יש קושי בראייה. כל אחד יש לו איזשהו קושי והתמודדות משלו. כן. וכשאתה מסביר לילד שיש לך את הקושי ואתה יודע איך אתה מתמודד עם זה,
אני מרצה בהרבה בתי ספר, אז אני מקבל הרבה את הפידבקים האלה של איך להסביר את זה. כן. זה פשוט שאתה מסביר שכשאתה רואה את הקושי בעצמך, ואתה רואה קושי במישהו אחר, ואתה חושב שזה חולשה, אז זה אומר שהחולשה הזאת נמצאת גם בך, שאתה לא יודע איך להתמודד עם החולשה הזאת. כשאתה מרצה בבתי ספר מול ילדים, אתה מסביר את המקורות ללבקנות? בוודאי, בוודאי. אז בוא תשתף אותנו בחצי דקה. לבקנות, בקצרה, זה גן. שני ההורים שלי נשאים של הגן, והם לא ידעו את זה. לפני 30 שנה לא הייתה כל כך מודעות, אבל הגן הזה הוא בעצם גורם שהגוף לא ייצר צבע. יש לבקנות שקשורה לעיניים, לבקנות שקשורה לאור ולשיער, אז לי יש את שתיהן. וזה בעצם מקשה עליי חשיפה לשמש, אם זה באור שאני יכול להישרף, או אם זה בעיניים שאין לי כמעט צבע, אז לכן העיניים שלי הן כמעט שקופות, רואים את כלי הדם. כן. ולכן כשאני הולך נניח באור בשמש, זה הרבה יותר קשה לראות. בנוסף לזה יש גם את הריצוד של העיניים, כמו שאתה רואה. זה לא חלק מהלבקנות? כן, מהלבקנות. קוראים לזה ניסטגמוס, וזה בעצם העיניים מנסות לאתר את התמונה. ואתה, מה אתה עושה ביום-יום? ביום יום אני כותב שירים, ואני מקווה שיום אחד זה יצליח. כן. לזמרים, כן. כן. וגם, כמו שאמרתי, אני מרצה, עובד דיאלוג בחשיכה, וחולם, ומגשים, והערב יש את ההשקה, במוזיאון הילדים בחולון. מי שיקריא את הספר יהיה עודד מנשה. נחמד. אוקיי. מוזיאון הילדים בחולון באיזו שעה? שעה 7 בערב. חשוב, חשוב, חשוב. בהחלט בהצלחה. תודה רבה לכם. תודה רבה. אנחנו רוצים להזמין אתכם שוב להשתתף בסקר ההחלטות הגדול. ייכנסו עכשיו לאתר שלנו, תיבחנו על ההתנהלות הכלכלית שלכם, ואולי תזכו בפרס.